ערב טוב בת ים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קודם כל, כמו תמיד, בת ים, אני נרגש להיות בעיר. שנית, אפשר להגיד יותר נכון שזה ראשית, לפני מה שאמרתי מקודם, אני נרגש לשבת ליד אחד מגדולי הדור, מהאנשים שמת עליהם אפשר להגיד איש, ענב ואיש מיוחד, איש כולו תורה ואורה, הרב אברהם ישראל, שליט השם, בן פורת יוסף, מגדיל תורה ומאדיר בת ים יום יום, אור העיר, שאני הקטן, תמיד אומר את זה ואמשיך להגיד את זה, נרגש לשבת פה ליד, שקטן כמוני, גדול שלידי שומע ממני דברי תורה, אני אפילו בגדר מתבייש מאוד מאוד. אז אני ממש ממש נרגש ומודה לקדוש ברוך הוא על הזכות להיות פה מולכם, קהל קדוש, גדוש, מלא. כיף להיות בעיר הזו, במיוחד להיות פה ליד הרב, באמת שכולו תואר ורק ללמוד ממנו. אי אפשר, אני לא יכול, אין לי זכות ללמוד ממנו ביום יום, אבל מהספרים שלו זכיתי, זוכה, ואני מקווה לעוד ספר חדש שעסקה תמיד, אמן. בת ים, היום בשיעור שהוא באמת מעבר למיוחד למה שכבר הזכרתי, השיעור היום הוא מוקדש לעילוי נשמת אבא של אדם שהוא אהוב ליבי, הוא חלק מהבית שלי, הוא חלק מההתקיימות היומיומית שלי, רפאל אהוב שלי. היום זה הזכרה של אבא שלו, עליק בן בקיול, וגם בנוסף היום זכינו לעשות פה את ההזכרה לתלמיד של הרב, לתלמיד אהוב, הדוק של הרב, זוריק, שבעזרת השם, השיעור הזה גם לנשמת הסבתא שלו, ציפורה בת אסתר, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו השנה את הזיווג שלו. ואחד כמוהו מגיע לו באמת אשת חיל מי ימצא. אתמול הוא עצר אותי בתחנת דלק ורצה לשלם על הדלק של הרכב. אבל ברוך השם, אנשים שאנחנו באים לשיעורים משתתפים בהוצאות של הארגון, של ההוצאה של הערב, אז... והם רצו לשלם את הדלק. אמרתי לו, לא, חס שלום, מה פתאום, מה זה, מה פתאום? אז הוא הסתכל עליו, אמר, אני רוצה להגיד לך משהו על השיעור שהיה. הוא אמרתי לו, מה? הוא אמר לי, כמה זה נכון שצריך לשפוט לכף זכות. כמה זה נכון שצריך לראות טוב אצל הבן אדם, ולא רק את הרע שמוצאים בו. כי אנחנו בטבע שלנו, אנחנו רגילים לראות מתוך 1,000 נקודות את הנקודה הרעה ו-999 לשכוח מהם. אבל יהודי אמיתי, יהודי טוב באמת, יהודי שכל המהות שלו שורש נשמתו היא יהדות תאורה, הוא רואה נקודה מתוך 1,000 את הטובה. וזה מה שאתמול אמר התלמיד של הרב זוריק, שצריך להתחזק בדבר הזה, ואני מקשר את מה שהוא אמר אתמול לשיעור שלנו היום. אני גם רואה אנשים שהיו אתמול בשיעור, ואני ממש שמח לראות אותם עוד פעם ועוד ערב ועוד ערב, ערב אחר ערב. השיעור היום אולי ככה, כבוד הרב, הוא לא מתייחס לכל אחד שיושב כאן. אבל זה יכול ליפול על כל אחד שנמצא כאן. במיוחד אומר רבי נחמן, שאדם גודל שמו. אומר רבי נחמן בקוטי מוהר"ן, שאדם מתפרסם, שאדם השם שלו גודל, או שהוא נהיה חשוב בציבור, מוכר בציבור, ידוע בציבור, הוא נאהב על ידי אנשים מסוימים, אז מתחילים דיבורים עליו. והשיעור היום הוא שיעור מיוחד. אני יודע שהרב הגאון, הרב אייל גולן שליטה, הוא כתב פעם שיעור, שיר על זה, וזה נקרא שמועות. היום השיעור שלנו יהיה בנושא שמועות. אבל השיעור הזה יש באמת ערך מאוד יקר. כי היום נלמד למה יש שמועה, איפה זה מוזכר שמועות בגמרא. אנחנו נביא את הגמרא במועד קטן, י"ח עמוד ב', על עניין השמועות. אנחנו נלמד כולם ביחד, באמת, בשיעור שכולנו נשתתף בו, נלמד למה מוציאים על אדם שמועה? מתי מוציאים על אדם שמועה? למה מוציאים עליו שמועה? ואיך בורחים משמועות? ואיך יוצאים משמועות? ומה הגדולה של אדם שדיברו עליו ואין בזה כלום? אנחנו נביא את זה היום בשיעור באמת מיוחד מבחינתי.
אני באמת עבדתי עליו המון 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 שעות וימים, קיבצתי הרבה הרבה מקומות, אפילו ממקומות חילוניים, אפילו מויקיפדיה, מה זה ערך של שמועה מה כתוב שם? מה ההבדל בין מה שכתוב שם למה שכתוב בתורה שלנו? כי הרי כל המילים שיש בעברית, כולם לקוחים מהתורה הקדושה. אפוטרופוס, זה לא המצאה חילונית. אפוטרופוס, זה מהתורה שלנו. כל מילה שתיקח אותה בעברית, כולה מהתורה הקדושה שלנו. ואנחנו היום נלמד מה זה שמועות. זה שיעור באמת, אני אומר לכם, מיוחד. אנחנו נלמד אותו ביחד, נשתתף בו ביחד, ונראה איך באמת אנחנו יותר לא נקשיב לשמועות, לא נאמין בהם, כי רוב השמועות אינם נכונות. רוב השמועות באות מקנאות וסנאות מיותרות ומטורפות. אבל נלמד היום ביחד למה הן בכלל יוצאות ואיך אנחנו יוצאים מהן. רק אני אגיד לכם משהו. אני גאה באותם אנשים שמדברים עליהם, הם שותקים ורק גודלים ועולים. והיו רבים כאלה. אני רואה את בנימין נתניהו, ראש ממשלת מדינת ישראל, כל יום שמועה חדשה, דיבור חדש, הוצאת דיבה חדשה, פרסום חדש, פרקים את הבן אדם הזה. עכשיו אני לא מתייחס לזה שהוא דתי, לא דתי, מאמין, לא מאמין, פחות או יותר. אדם באמת שהוא היום יושב בסולם מסוים, וכל היום בקבוקים, שמפניות, קוניאק, סיגרים, הבן שלו, הבת שלו, נישואים קודמים שלו, שרה לשלו, כל היום. אבל אומרת הגמרא למה? כי הוא בנימין נתניהו. אם הוא היה איזה בנימין בחוץ, אף אחד לא מדבר עליו. אומר רבי נחמן, למה מדברים עליו? כי הוא שווה משהו. אז היום נלמד ביחד קודם כל מה זה שמועה. רבותיי, מה זה שורש המילה שמועה? שמה, שין מם ועין, מלשון אוזן שמה. האם שמיעה היא ראיה בתורה? האם שמיעה היא ראיה? האם אני יכול להוכיח לך על ידי שמועה שאני צודק? לא. כתוב על פי שתיים יקום דבר. זאת אומרת על פי שתיים מה? איזה שתיים? שתיים שאמורים להיות עם יראת שמיים, צדיקים, אמיתיים, אנשים שאין שקר בפיהם, אין קנאה בליבם, אין גבות בליבם, חס ושלום, אנשים ישרים, אנשים צדיקים. ועל פי שתיים מה? ששמעו או שראו? שראו. ואם עכשיו הם ראו משהו מסוים, לדוגמה עכשיו ראו את אלישע, עומד עם אודליה, פה מחוץ לשיעור, והוא ראה אותם מדברים. האם על פי השתיים האלה שראו אותם מדברים אפשר להסיק מסקנה? לא. מפה מה אתה לומד? ששמועה זה רק שמיעה. זה לא ראיה, זה לא עובדה, זה לא הוכחה, ולרוב זה שקר מתוך קנאה ושנאה. אבל תכף נלמד את זה. רבותיי, אומרים רבותינו ששמועה היא מידע שעובר ממקום למקום, מאדם לאדם. פעם בתקופה שהרב, זה בתקופה שלא יותר, שלא היו טלפונים. הטלפון הראשון היה משקלו 2.5 קילו, הגודל שלו היה 300 לפחות, כן? עכשיו זה טלפון שהיית אומר הלו, היו שומעים את ה-א, ואחרי שתי דקות את הלו. כן, אתם לא, אתם זוכרים, היה תקופה אחרי זה בא הטלפון החדשני, נוקיה. 62-100, 63, לא יודע מה. זה אתה זורק אותו מקומה שמינית, הוא נופל למטה, והבן אדם למטה בטלפון אומר לך, הלו, לא נשבע, לא נשבע. זה היה ככה, היה כאלה טלפונים כאלה, בן פורת יוסף. אני עם הגנה שטבח שמולד. פעם השמועה הייתה עוברת מאוזן לאוזן. מפה לפה, אוזן לאוזן. היום זה בשנייה, אתה מפיץ איזה משהו ביוטיוב, משהו בפייסבוק, משהו בוואטסאפ, ותוך כמה שעות כולם מדברים על דבר שלא בטוח שהיה בו דבר בכלל. רבותיי, השמועה, אומרים רבותינו, השמועה היא הדבר הכי מסוכן שקיים בעולם. כי על פי השמועות, אנשים שברו בתים, אנשים התגרשו,
אחים נפרדו, שותפים הסתכסכו, תלמידים ורבנים לא נשארו אוהבים, בני זוג גמרו את הסיפור שלה ביחד. ועל פי מה? על פי השמועות. אומרים רבותינו, עם ישראל סבל משמועות. למה? כי הייתה שנאה לעם שלנו. היו ממציאים שעם ישראל מוכר גופות, מתעסק בכל מיני תעסוקות של השם ירחם, שלא מקובל אפילו אצל הגויים. למה? להכחיד, לקטול אותנו. תבינו, בשביל לגמור בן אדם היום, זה פשוט להוציא עליו שמועה. בשביל להגיד היום על מישהו שהוא טהור, שהוא טמא, זה 10 דקות של התכתבות וכל מיני המצאות, ומה אין היום? פוטושופ, ומה לא עושים היום? בשביל מה? בשביל לגמור בן אדם. רבותיי, שתבינו, סיפור מזעזע. הוא סיפר לי שהוא הצטלם בסלפי, צילם את עצמו עם חבילה של כסף מזומן ביד. סתם צילם את עצמו ושלח לכמה אנשים. יום אחרי, במקום שהוא עובד, נפרצה הכספת. נפרץ הכספת, יש לו תמונה עם שקלים. מה אחד ועוד אחד פה כולם מבינים? שמה, נירוש? תמונה עם שקלים, ואתמול היא צולמה, ואתמול גם הכספת נפרצה. מה כולם פה מבינים? שהוא גנב? עכשיו, מה מתחילים כולם לדבר? ראית תמונה מאתמול? זהו. ומה התחילה שמועה? שהוא הגנב. זה נכון שהוא הגנב? יש הוכחה שהוא גנב? יש לי בחור, יש לו מסעדה פה באזור שלכם, נכנס אליו בבוקר, מלווה בריבית. בא אליו, מלווה בריבית. הוא ספר לו, כחולים? מי שם, עם אח של צ'רניחובסקי, מי זה שם? נתן, מה זה? לא משנה, אחד מהכופרים. ספר לו את הכופר הזה, שם לו פרצוף על פרצוף, ספר לו, הוא יצא בבוקר, הלך. הוא חנות ממול מסתכל עליו, סופר למלווה כסף. מה הוא כבר חשב? שילם לו רנטה. נכון? עכשיו הוא גם מסתכל על הראש ששילם ככה מבוס, כל היום שלו ככה זה. יום אחרי הוא פותח חנות, רואה שהוא ממול סגר את החנות. טריס סגור. מה הוא אומר? יא, בטח קיבל איומים, בבוקר לא שילם. יום אחרי החנות נפתחת. בינתיים, כל הימים האלה, מה הוא מספר? שהוא במצב כלכלי אנוש, הוא כנראה המלווה גומר אותו, חייב לו, נכנס אותו שותף. מה הוא בינתיים מוציא עליו שמוע שמה? הוא מהחנות, מה הוא? חייב בריבית. מפחד להסתובב בחוץ לבד. סגר את הטריס. האם זה נכון? האם זה עובדה? האם זה ששילם למלווה וסגר טריס יום אחרי, הוא חייב כספים למלווה והוא חי בפחד ממנו, האם זה נכון או שזה רק שמועה? שמועה? ואני אתן לכם עוד סיטואציה. בחור עומד עם בחורה בחוץ. במקרה הוא נשוי, היא נשואה. והוא חבר של בעלה. ויש להם בבית בעיות בבית. והוא רוצה לעשות שלום בינה לבין בעלה. אז הוא תפס איתה בחוץ, ככה רכב שלה מונע, רכב שלו מונע, תפס איתה רבע שעה שיחה. עבר שם בן אדם וראה אותו ואותה, נכנסים לאוטו בדיוק כשהם סיימו את השיחה. מה לך אמר? הלאה, איזה חבר שובב. אלה כסה להם שלום בית, זה פירק להם את הבית, זה הוא והיא, יבא ביי. האם זה יבא ביי? או זה רק שמועה? יש לי שאלה לפני שאני ממשיך את השיעור שלי.
אמיתי. אם אתם רואים שתי רכבים מונעים, גבר ואישה עומדים, חוץ, בחוץ, 11 בלילה, 12, 10, לא משנה, חושך על פני תאום, לא משנה, ואתם בדיוק עוברים הרכב, ושתי אנשים אלה נכנסים לתוך הרכב ונוסעים. אמיתי, מה אתם חושבים? תראה את הפרצופים הרב, תראה, אה? מי פה חושב שהפגישה שלהם הייתה לשם שמיים? אתה מבין הרב? אומרים רבותינו, למה, למה, למה אתה נראה לך שזה חשוד? כי אם אתה היית עומד שם במקומו, היית עושה את מה שאתה חושב שהוא עשה. הבעיה היא לא במי שעמד, הבעיה היא בך. שאם אתה היית, זה מה שהיית עושה את מה שאתה חשבת עליו. קהל קדוש, אני רוצה לקרוא לכם גמרא, אחת המתוקות בגמרא בתורה שלנו. העין יעקב מביא על זה באריכות, ואני רוצה ללמד את זה ביחד ככה, אחרי הקדמה שהקדמנו פה, על כמה סיפורים קטנים שעליהם מוצאים שמועות בחיים. הגמרא אומרת, ואמר רב, אין אדם נחשד בדבר אלא אם הוא עשה אותו. אם הוא עשה אותו, לכן הוא נחשד בו. זאת אומרת, אם עכשיו מדברים עליך שעשית משהו מסוים, לפי הגמרא פה, אין אדם נחשד, אם חושדים בך, אם מדברים עליך, לפי הגמרא, אין ידברו עליך, אלא אם עשית את זה. לא סתם מדברים, בשפה שלנו אין אשן, בלי אש. יעני, אם דיברו עליך, עשית את זה. ככה אומרת הגמרא. עכשיו אמרו עליך אתמול שגנבת, וכולם אומרים, אתמול הוא היה הגנב. אומרת הגמרא, פשיטא, תבינו, אם כולם טוענים שהוא הגנב, אין אשן בלי אש. אם האצבעות עליו, סימן שהוא גנב. ממשיכה הגמרא ואומרת, ואם לא עשה, יש עוד אופציה, שהוא לא עשה. אם לא עשה, כולו עשה מקצתו. אם הוא לא היה הגנב אתמול, הוא לא היה זה שגונב ראשי. הוא נתן אינפורמציה. הוא, איך אומרים, הוא שמר שאם יבוא איזה מלשין. הוא עמד בפתח של הרחוב כדי להתקן את הגנב הראשי, שלא נכנס לפה איזה סיור, איזה רכב סיור. אומרת הגמרא, טוב, אם הוציאו עליו שמועה, סימן שאין אשן בלי אש. אבל אם באמת הוא לא עשה, ולא הוא זה שעשה, אומרת הגמרא, אם הוציאו עליו שמועה, אז בסדר, הוא לא עשה. אבל הוא היה שותף במעשה. היה לו חלק, היה לו מקצתו. היה לו קצת שותפות בזה, לכן דיברו עליו. אומרת הגמרא, ואם לא עשה מקצתו, ירער בליבו לעשותו. אומרת הגמרא, תקשיבו, לא משנה על מי שמעתם שמועה. שמעתם שמועה על בן אדם. ההיא בגדה, ההוא בגד, ההוא גנב, ההוא רמאי, ההוא לא יודע מה שמעתם. אומרת הגמרא, השמועה באה בעקבות שהיה שם משהו שהוא עשה. ואם הוא לא עשה, הוא עשה קצת. היה שותף. אבל אם הוא לא היה שותף ולא עשה, אומרת הגמרא, ירער בליבו לעשותו. אם אומרים עליך שעשית ולא עשית, אפילו לא קצת לא עשית, היה לך ערעור בלב לעשות את העבירה הזאת. לכן דיברו עליך שעשית את העבירה. אבל ממשיכה הגמרא ואומרת, ואם לא ירער בליבו לעשותו, ראה אחרים שעשו ושמח. ופה אומרת הגמרא, הרבה שמועות הם בעקבות המשפט הזה. עכשיו חבר ראה חבר עובר עבירה. ראה חבר אומר לחבר שלו, שמע, אני, אם אשתי יתקשר אליך, כפר עליך, תגיד לה שאני איתך. ואיפה אתה הולך? אני הולך כפר עליך. כפר על אמא שלך, כפר על אמא, אתה מפגד, אתה רוצה להוציא אותי מה? הוא אומר, מה? אם היא מתקשרת, אני איתך. אז איפה אתה הולך? אתה יודע. השיעור של הרב. זה כפר עליך, זה שמועה טובה, זה.
ואז הוא אומר לו, להי, הוא אומר לו, כן, תהנה כפרה. אומרת הגמרא, ראית את החבר שלך הולך לעבירה ואתה נהנה? אתה שמח בלב שהוא הולך לעבור עבירה? דע לך שידברו עליך כמו שידברו עליו. אתה שמח בשבילו. מה שמח בשבילו? מה זה גבר, הולך לעבור עבירה, אתה שמח בשבילו? הבן אדם הולך לחתור ואתה שמח, אומר הקדוש ברוך הוא, על זה שאתה שמח שהוא הולך לחתור, ידברו עליך שכאילו אתה חטאת. כן. אומרת הגמרא, אם אדם ראה מישהו עובר עבירה והוא שמח בעבירה שהוא עובר, מחר עתידים לדבר עליו שהוא עבר את העבירה שחבר שלו עבר שהוא שמח בה. אז מה היה לנו? על מי מוצאים שמועה? על אדם שעשה. ואם לא עשה, אז למה יש שמועה? כי הוא היה שותף למה שאומרים שהוא עשה. ואם הוא לא היה שותף למה שאומרים שהוא עשה, אז למה יש עליו שמועה? כי מה? כי הוא עירר. ואם הוא גם לא עירר על העבירה, אז למה ממציאים עליו שמועה? כי הוא שמח במה? בחבר שהוא ראה שהוא עושה. אומרת הגמרא, וגם אם לא זה, אם לא כל אלה לא עשה, לא שמח, לא עירר, לא היה שותף, לא עשה באמת, אז למה ממציאים עליו שמועה? אומרת הגמרא, ויקנאו למשה במחנה. אם הוא לא עשה, אם אין הוכחה שהוא עשה, אם הוא לא היה שותף, כי לא נעשה שום מעשה, אם הוא לא עירר בליבו, כי אתה לא יודע מה יש, כך אומר המהרש"א, בליבו של חברך, ואם הוא גם לעולם לא ראה אותך עובר עבירה, ואתה מכיר אותו שהוא לא שמח בעבירות של אחר, אתה מכיר אותו שאם הוא רואה מישהו עובר עבירה, הוא מתקן אותו, הוא מסביר לו. הוא לא אחד ששמח שהוא רואה אנשים עוברי עבירה. הוא לא מבסוט מזה. אומרת הגמרא, אז למה יצא עליו שמועה? שמועת משה רבנו. שעל משה רבנו אמרו שהיה לוקח תרומות לכיסו. על משה רבנו אמרו שהיה מדבר עם נשים ומציל אותם, ומרפא את נפשם, מדבר אל ליבם, עושה להם שלום בית. מה היו אומרים על משה? שהייתה יוצאת אישה מהאוהל, היו אומרים, ואפילו אשת איש באוהל זה? אפילו עם אשת איש הולך משה רבנו? מה, לא מסתפק ברווקה שבאה לבקש עזרה או איזה ברכה לזיווג? אפילו עם אישה נשואה שנכנסה לבקש שלום בית הוא לא מתבייש? אומרת הגמרא, המציאו עליך שמועה, ואתה יודע לא עשית, אתה יודע לא עיררת, לא היית שותף וגם לא שמחת באחר שעשה את אותה עבירה שאומרים עליך. אז למה מדברים עליך? אומרת הגמרא, כי מקנים בך. אומרת הגמרא, כי מקנים בגדולה שלך, בקרבה שלך, בגדולה שאתה נמצא בה. עכשיו אני יש לי שאלה אליכם. אף אחד פה לא מבסוט שמדברים עליו סתם. אף אחד פה לא נהנה מזה שממציאים עליו המצאות וסיפורים סתם. אף אחד לא נהנה מזה שמשקרים. אני תמיד אומר, אם אמת, אפשר להתמודד. שאומרים עליך משהו וזה אמיתי, אפשר להתמודד. אפשר להגיד, כן, הייתי, נפלתי, מבקש סליחה. עם האמת של פגמתי, אני בן אדם, לא, אני בשר ודם, אני מבקש סליחה. עם האמת של אחד שנתפס אתמול גונב, הוא יכול לבוא להגיד, שמע, אין ילדים שלי לאוכל, הילדים שלי רעבים. אני, הייתה לי תקופה קשה, אז נכנסתי למכולת, אני מודה, גנבתי שתי שקיות של שוקו, מודה. אבל זה אמת, הוא בא, הוא מצטער, הוא מתוודא, הוא מתחרט עליה. הוא אומר, אני הייתי שם, מודה. למה? עם האמת אפשר להתמודד. אומרת הגמרא, עם שקר אי אפשר להתמודד. שמשקרים עליך, אתה לא יכול להוכיח שזה לא נכון. אתה לא יכול להביא את ההוכחה, לא הייתי, לא עשיתי, זה לא נכון. וגם מה שראית, זה לא מה שנכון, זה לא מה שהבנת. זה אתה הבנת. זה כמו שבן אדם עוצר באמצע הדרך. הוא לא יודע מי נתקע עם המשולש, והוא רוצה להיות יהודי טוב. והוא בא, מחלץ מישהי מבוגרת, אף אחד לא יודע מבוגרת, אבל רואים גב של אישה עם שיער בלונד, אישה בת 80, מהגב שלה יודעים בת כמה איך היא נראית, זאת אין לה שיניים. כן. עכשיו כן, אתה יודע, בן אדם רואה את האחורה שלה, בלונד, היא צבעה אתמול מלבן לצהוב. נכנסת לאוטו בקושי הולכת, שתי צעדים לאוטו, מתפרקת באוטו בקושי יושבת.
עכשיו הוא שעבר, ראה אותך, מכניס, אומר לאישה כאילו, אחרי שחילצת אותה, עזרת לה באמצע הכביש. עכשיו רואים בלונדה נכנסת, לא רואים בת כמה, לא היו שם שתי דקות לפני. רואים אותך נכנס לאוטו מבסוט, אתה מבסוט אומר לשם איזה מצווה עשיתי. וזה שראה אותך, עשה את מה שעשית, מה אומר? אלה שובב, אלה באמצע הכביש, לא יכל למצוא מקום אחר. למה? כמו שאמר אתמול זורי, כן, כף זכות. כי אנחנו לא דנים לקו זכות, ופה אומרת הגמרא מעין רעה, מקינה, משנאה, מדברים על בן אדם כדי לפרק אותו, לשבור אותו, להוריד אותו, להרוס לו. זה כמו שמספר בהרבה שיעורים שלי. היה מלמד אחד בבית ספר, זה הגיע לרב קניאבסקי השאלה הזאת. היה מלמד אחד בבית ספר שאמר לבחור, ילד צעיר בן 11, ילד, אמר לו, נמאס לי מההתנהגות שלך, אני כבר לא יכול לסבול אותך. אני מבקש לך כבר 4 פעמים, תביא את אבא. תביא את אבא. אז אומר לו, לא מביא את אבא. אמר לו, חצוף שכמוך, תביא את אבא. אמר לו, לא, אין אבא. אמר לו, אין אבא, אני אביא את אבא שלך. הוא מצלצל לאבא שלו, אבא שלו לא זמין. במשך חודשיים אתה תביא את אבא, תעמוד בפינה, אין אבא, תעמוד בחוצפן, תביא את אבא, תביא את אבא. אני אראה לך אבא שלך, אני אדאג שאבא שלך יעניש אותך, אני אדאג שאבא שלך, אני אדאג שאבא שלך, אני אבא, אבא, חודשיים אבא. יום אחד עובר המלמד, המנהל של, של התלמוד תורה, והוא שומע אותו, אומר לו, תביא את אבא. אומר לו, תפסיק להגיד אבא. המנהל מסתכל לתוך הכיתה, רואה את המלמד, אומר לו, תביא את אבא, אבא, אבא. אומר לו, די להגיד אבא. המנהל נחרד, אמר למלמד, בוא לפה. אמר לו, מה? אמר לו, אל תזכיר לו את אבא שלו יותר, שמעת? אמר לו, למה? אמר לו, כמה זמן אתה מזכיר לו את אבא שלו? אומר לו, כבר חודשיים אני אומר לו, תביא את אבא. הוא חצוף, הוא לא מביא את אבא. כי הוא מפחד מאבא שלו. אומר לו, הוא לא מפחד מאבא שלו. הילד הזה... חודשיים לפני שהתחלת לדבר על אבא שלו, איבד את אבא שלו. אין לו אבא. תפסיק להגיד אבא. זה כמו ילד שאוהב את המלמד שלו, את המורה שלו. המורה שלו נכנס לשיעור, באיחור של רבע שעה, זה עושה לו ככה. המלמד אומר לו, תעמוד בפינה, יא חצוף. על רבע שהאיחור אתה עושה לי, מי אתה בכלל? תעמוד בפינה עד היום, אהבתי אותך כמו... תעמוד בפינה! ותכתוב! הרי נידן את כל האדם לקו זכות! 400 פעם. איפה הקו זכות הזה שאיררתי? אתה עושה לי ככה עם השעון? אל דבר! תן לה... תכתוב. ההוא המורה נדלק עוד יותר עם השעות שהוא ראה אותו כותב, אמר לו, עוצר תביא גם את אבא ואמא. אבא ואמא מגיעים אחרי 3 שעות, אז הוא אומר, אני רוצה להגיד לכם שהבן שלכם בייש אותי לעיני כל הכיתה, ולא דן אותי לקו זכות. זה בן תורה זה? אז אמא אומרת, הילד הזה מת עליך, למה אתה ככה מדבר עליו? מה הוא עשה? הוא אומר, אני איחרתי ב-16 דקות, כי הייתה לי קצת בעיה בבית עם אשתי. ואיך שנכנסתי לעיני כל הכיתה, הוא עשה לי ככה. האמא התחילה לבכות. אז הוא אומר לאמא, למה את בוכה? היא אומרת, כי אתמול קנו לו שעון לבר מצווה והוא רצה להראות לך, הוא אמר, אני מת להראות למורה שלי. מי שצריך לדון כף זכות זה אתה, לא הוא. מי שחצוף זה אתה, לא הוא. ואנחנו תמיד רואים את מה שנראה לנו שראינו. אנחנו, אין לנו כף זכות אחד על השני. אנחנו תמיד חיים בחשדות לגבי אחרים. למה? כי אנחנו לא כשרים. החושד בקשרים, אומרת התורה, הוא לוקה בגופו. אם אתה חושד במי שעומד מולך, זה כי אתה לקוי במה שאתה חשבת עליו. אומרת הגמרא, הוציאו עליך שמועה, והיא לא נכונה, ופירקו אותך, הלא עוול בידך, ודיברו עליך, ושפכו את דמך, ואתה יודע שאתה נקי וטהור, זה כי שונאים אותך, כי מקנאים בך. וזה נקרא שמועת משה רבנו. על אברהם אבינו מה אמרו? שהבן שלו עם שרה, הבן של מי הוא? אה? מה אמרו? על אברהם אבינו, אברהם אבינו. אברהם אבינו.
מה אמרו לו? הבן שלך זה לא שלך. זה הבן של אבימלך ושל אשתך. עשה הקדוש ברוך הוא שהוציא את יצחק קופי, אחד על אחד, אומר המדרש, בשפה שלנו של הסקנות, שהן אוהבות להגיד למי הילד דומה, למי הוא דומה, אתה מכיר את הסקנות האלה? הוא קופי הבן שלי, הוא לא דומה לאיש, הוא לא דומה לקלה שלי בכלל. ספק אם הוא דומה, לא משנה. איך הן אוהבות את זה? איך שנולד הילד? יואו, שתי טיפות מים, איזמרלדה. עוד לא יצא לאוויר העולם, עוד לא נתן חיוך, כבוד הרב, עוד לא עשה, עוד לא אמר, אבא. הוא יש לו את הקול של אבא שלו, איזה טמבלית! איך הם אוהבות את זה, מה, ילד בן ארבעה ימים, ארבעה ימים, העיניים שלו בולה, העיניים שלו, הוציאה לו את העיניים, עוד לא נולד, לא משנה. אומרת הגמרא, יצחק יצא בול אבא שלו, קלסטר פעקול אחד על אחד אבא שלו. אתה רואה אבא ובן, זה לא להאמין. למה שלא ידברו על אברהם, שמה לא יהיה ספק. אבל מה זכה אברהם שדיברו על זה? מה זכה משה שדיברו על זה? אומרת הגמרא, תשמע. אמר רבי יוסי, יהיה חלקי מי שחושדין אותו בדבר ואין בו. אומר רבי יוסי בגמרא, הלוואי יהיה החלק שלי מי שחושדים אותו, והוא לא עשה כלום. למה? אומרת הגמרא, איזה אותיות זה חשד? אותיות חדש. מי שחושדים בו והוא לא עשה כלום, אומר הקדוש ברוך הוא, מבחינתי הוא בריאה חדשה. אם הוא חושדים אותו והוא נקי והוא טהור ולא עשה כלום, מבחינתי אני נותן אותו, חיים חדשים נותן לו. אם היה צריך למות, להיפטר, נגזר עליו 36, ועכשיו חושדים אותו ומפרקים אותו ועושים לו לינצ'ים על כלום, אומר הקדוש ברוך הוא, אני עכשיו על החשד שחושדים בו והוא טהור, אני נותן לו אותיות חשד, נותן לו חיים חדשים, אני מחיה אותו, אני מחדש אותו, ואני גם עתיד להגדיל אותו. למה? כי השמועה שהייתה עליו זה שמועה של שנאה וקינה, ואם מקנים בו ושונאים אותו ורודפים אחריו, הקדוש ברוך הוא עם מי נמצא? עם מי? עם הרודף או עם הנרדף? תראו אני יעקב על הגמרא מה אומר שם, שאפילו רשע גמור גמור רודפים אחריו, אומר הקדוש ברוך הוא, על זה שרודפים אותו, אני איתו. אם לא היית שווה, לא היו מדברים עליך. אם לא היית מישהו שאתה שווה משהו, לא היו מדברים עליך. אבל אם מדברים עליך, סימן שאתה שווה משהו. הרב, פעם נכנסתי לאלי יוחנה למשרד. לכל מאמן כדורגל יש את המשרד שלו. חדר הלבשה, יש לו כזה משרד. אני לא אשכח, זה היה, אם אני, כמדומני, זה היה ככה פלוס מינוס 13 שנה אחורה, 14 שנה אחורה. היינו רחוקים, אלי יוחנה חתם בהפועל כפר סבא, הם היו במצב כבר, ירדו ליגה, זהו, כבר יורדים ליגה. ואני נכנסתי אליו למשרד באותו יום, ואמרתי לו, אלי, אני מאמין באמונה שלמה, שאתה משאיר אותם ליגה. ובאותו זמן הוא עבר תקופה מאוד קשה, דיברו עליו הרבה דיבורים, מה לא, על מה לא, על כל התחומים שבעולם, מה שקשור לכספים, הכל. מה? פירקו את הבן אדם, לא היה בוקר בעיתונים, לא דיברו עליו, היה איזה כתב, היה כתב, לא אזכיר את שמו, פירק לאלי יוחנה את הצורה. מה זה פירק? לא היה בוקר, דו לכם כתבים, אין להם חלק באלוקי ישראל. שתדעו לכם. הרמב"ם מפורש. מי שמתעסק בצהוב, פפרצי, שמועות, כל הגיא פינס, בידור, שמועה, הוא נפרד, הוא חזר, הוא דו לכם. רמב"ם מקובל עליכם? מקובל. רמב"ם מפורש, כל מי שמתעסק בשפה שלנו, כתבים, כל אלה של הצהוב, כל אלה של המגזינים, כל אלה, אומר רמב"ם מפורש, אין להם חלק באלוקי ישראל. אין להם חלק לעולם הבא. הם בגדר רשעים גמורים. חוטאים, מחטיאים, הורסים את ישראל ואת היהודים. שתדעו את זה. והיה כתב, אני לא אשכח את זה, פירק את אלי יוחנה. פירק אותו בוקר בוקר, יום יום. המצאות, שמועות, מה לא? אתם פשוט לא מבינים מה עבר האיש. אני חבר איתו, אני אוהב אותו. ואז אמרתי לו, אלי, איך אתה עובר את זה?
אני לא אשכח את המשפט הזה, אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי. הוא אמר לי, רונן, תזכור. כשמדברים עליי, זה כואב לי. זה מפריע לי, אבל עדיין אני זוכר, ואני מבין דבר אחד. כל עוד מדברים עליי, סימן שאני שווה משהו. שיפסיקו לכתוב ולדבר עליי, סימן שאני כבר לא מעניין אף אחד. ולהיות לא מעניין אף אחד, לא מתאים לי. אם מדברים עליי, סימן שאני מעניין אנשים, אני שווה משהו. ושאתה חוזר בתשובה ואתה לומד את הגמרות האלה, אתה מבין על מי דיברו? על אברהם אבינו, אב האומה העברית. כשאתה מתפלל, אתה מזכיר אותו ראשון, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. ואתה מבין, עליו דיברו שהבן שלו לא שלו. שיש לו בן בבית במזרון. על מי? על אברהם אבינו. מי קיבל תורה בסיני? משה רבנו. מוזס. אצל הישמעאלים, מוסה. למרות שהשם לקח להם שבעה, אחד מהם זה השם שלו, זה קסם, לא, קסם. הלך הקסם, יבוא גרד, לא משנה. הלך הקסם. הרב, הראו לי אתמול סרטון של מטוס מעיראק, טס לאיראן. ובמושבים, שיש ארבעה באמצע, כבוד הרב, אז הרימו את הידית ושמו ארון קבורה על הארבע. מושבים, יעני הנפטר הקדוש, על הארבעה שוכב לו. עזוב שזה חלום של כל בן אדם לשכב על ארבעה במטוס, כן? אבל את האמת, אני אומר לכם, אני עובר טיסות מאוד קשות. קשה לטוס 16 שעות, 15 שעות, לוס אנג'לס, ניו יורק. הטיסות לא קלות. אבל זו הייתה הטיסה אתמול הכי יפה שראיתי בחיים שלי. זו הייתה טיסה מדהימה, לראות ארון קבורה של קסם. איזה טיסה, זה עונג לראות טיסה כזו. זה בא לך שהטיסה תיגמר בים. השתבח שמולד. אז אתה רואה שמדברים על מי? על משה רבנו. מי שמביא תורה בהר סיני. מי שיורד עם לוחות הברית. המשנה אומרת, משה מעביר תורה ליהושע, יהושע ל. אבל מאיפה הכל מתחיל? ממשה רבנו. ועל משה רבנו לא אמרו איזה קדוש ואיזה צדיק ואהוב העם ואהוב מכולם. משה רבנו לא היה מדבר איתם בשפה של רוחי, ומשה רבנו גם לא היה כזה בשפה שלנו, לא היה כזה נחמד ומותר לך, מותרים לכם, מותרים לכם. משה רבנו היה מוכיח את העם. תראו ספר דברים. ספר דברים כולו זה תוכחות. זה ספר, זה מקבץ של כל הארבעה הקודמים בחומש, וכולו תוכחות שמשה רבנו שם מוכיח את העם. הקדוש ברוך הוא מוכיח מה אסור, מה מותר, רוצה שנתעורר. ומשה רבנו, מה דיברו עליו? האיש, איש מי הוא? איש מה הוא? איש האלוקים. מה אומרים על איש האלוקים? גנב, רמאי, שקרן, נועף ובועל נשות איש. ומה משה רבנו עשה? אמר, אני אשתוק, השם יענה. כי אם אני יענה, אולי ייכנסו מטר באדמה. אולי. אבל אם אני אשתוק והשם יענה, הם ייכנסו לתחתית האדמה, צד שני של האדמה. אבל אני אשתוק. למה? כי כולנו רוצים חלק בתורת מי? משה. יהיה חלקי בחלקו של זה שדיברו עליו והוא נקי. אדם נכנס לחופה, מה אומר? כדת מה? משה וישראל או קורח וישראל? משה וישראל. למה? קורח דיבר. משה שתק. קורח הראה את עצמו גדול, מבין? אני יודע מה אני אומר לכם. מה זה קליפה? זה כלא. משה אמר, בסדר, אני קליפה. תהיה בריא. בסופו של דבר, מי נשאר בריא? עד 120. ארבעה נפטרו ב-120. מי הם? אחד מהם, מי הם? משה רבנו. בימולד מה מחלים לך? מי ייתן ותחיה עד 100? למה עד 120? יש מדרש שאומר, למה עד 120? כי משה חי עד 120. למה חי עד 120? כי עליו דיברו והוא שתק. כי עליו הוציאו עליו הוציאו חשד, והקדוש ברוך הוא חידש אותו. נכון, זה קשה, כואב. השמועות האלה הן קשות.
אבל הם רק שמועות. טיפש מי שמקשיב להם, טיפש מי שמאמין להם, טיפש מי שבכלל זורם איתם, טיפש בכלל ויש לו אבון גדול אפילו שהוא שומע אותם. מכירים רבי שמעון בר יוחאי? יודעים איפה הוא קבור? מירון. לידו מי קבור? הבן שלו. איך קוראים לבן שלו? רבי אלעזר בן רבי שמעון. רבי אלעזר היה קדוש לא פחות מאבא שלו, אבל ההבדל בינו לבין אבא שלו, שאומרת הגמרא שיום אחד היה על מרפסת ושמש שורפת, ורבי אלעזר גופו שלם, מיטתו שלמה, הגופה שלו הייתה שלמה. יודע מה זה גופה שלמה? גופה, הסתכלו צדיקים שלנו עד היום, עד היום שמוציאים צדיקים מהקבר, מוציאים גופה שלמה, לא עצמות, גופה שלמה. למה? החיים שהם חיו ושברו את התאוות ועברו יסורים ועברו שמועות ועברו מה לא ונשארו נאמנים לקודש הבריחו, זה מה שהשאיר אותם שלמים גם במיטתם. אבל אומרת הגמרא שרבי אלעזר בן רבי שמעון יצא לו תולעת קטנה מהאוזן. היא לא הרכיבה לו את האוזן, רק יצא לו מהאוזן תולעת וירדה לו מהתנוך של האוזן. אומרים רבותינו רבי אלעזר תולעת מהאוזן, למה? כי שמע פעם לשון הרע, שמע, אבק לשון הרע, עבר, שמע לשון הרע, רק שמע, עבר ליד, שמע, לא, לא, שמע בקטנה. אומרת הגמרא על זה תולעת יצא לו מתוך האוזן. ללמד אותך שהוא רק שמע בקטנה בלי כוונה וממש אפילו אפשר למעם כלום. ואם אתה שמעת ולא הגבת, או שמעת ונהנית, או הרערת והאמנת, דע לך, מה ששמעת ולא הגבת ונהנית והרערת על אחר שאולי השמוע נכונה עליו, דע לך, תגיע השמוע עליך ועל בניך, גם לך זה יגיע. עליו זה רק תולעת מהאוזן, אותך תולעת נחשים והקרבים עוד יאכלו אותך. לא לשמוע לשון הרע. אומר אדם, השם יחזיר אותו בתשובה, הוציא שיר, הלשון הרע לא מדבר אליי. שומעים אותו מיליונים. את השיר, לשון הרע לא מדבר אליי, שומעים, אבל לשון הרע כולם מדברים. אולי הגיע הזמן שאולי את השירים נהפוך למציאות של חיים, ולא נקבל ונשמע לשון הרע על אחרים. במיוחד שהם לא עשו שום דבר. במיוחד שהם נקיים וטהורים. במיוחד שאתה ראית והבנת, אבל לא הבנת את מה שראית. כי אתה הבנת לפי מה שחשבת שאתה היית עושה. רבותיי, אחרי השיעור הזה אני לא מבקש מכם הרבה. פה בפני מורי ורבי, עטרת ראשנו, הרב אברהם הקדוש, אני מבקש לכם דבר אחד. אל תהיו שותפים לשמועות. תעצרו אותם. כי שמועה היא... יכולה להיות על כל אחד מאיתנו. אם לא נעצור אותם על אחרים, לא יעצרו שזה יגיע עלינו. אם אנחנו נמשיך להפיץ שמועה ששמענו, יום אחד יפיצו גם עלינו. למה? כי שמחנו ששמענו על אחרים. אז יש לנו חלק גם בזה שידברו עלינו. ההפך, אדם עבר עבירה, עבר אותה בלילה, אנחנו לא יודעים שם מעשה תשובה, איך שהוא קם בבוקר. אנחנו לא יודעים, אולי אחרי עבירה יצא להתבודד, אמר בורא עולם, איך נפלתי. אני מצטער שנפלתי, אבא. תחזיר אותי אליך. חלשה דעתי. היצרה יגבר עליי, גמר אותי, אבא. תחנן אליך, אבא, תשיב אותי אליך. אל תשליחני ככה, אבא, לה. ההפך, ראית אדם כזה, תרחם עליו, אתה הולך, מפיץ, ראיתי אותו, ראיתי, וואלה, אתה לא מאמין את מי ראיתי. אתה לא מאמין מה ראיתי. כי אתה קליפה. כי יש לך עיניים מלוכלכות. כי יש לך עיניים לא נקיות. כי הראש שלך מלוכלך, לא נקי. אתה רואה את כולם לכלוך כמוך. אם אתה היית נקי, היית חושב שכולם נקיים. היית מבין שראית עכשיו שתי אנשים בדרך, זה בטוח הם עזרו אחד לשני. שהיית רואה אותו מצטלם עם סלפי, לא היית מקשר את זה לפריצה שהייתה אתמול. מה הוא כזה? טמבל צלם את עצמו וביום שהוא פרץ? מה הוא כזה דפוק? לצלם את עצמו עם כסף שהוא גנב?
רק אנחנו אוהבים ללעוס אנשים. איך אומר הכלי יקר, למה לשון נקראת לשון? למה לשון השם של הלשון? אפילו החילונים קוראים ללשון לשון, נכון? למה שהלשון, אומר הקדוש ברוך הוא, אני בראתי אותה כדי שתלוש את האוכל, שתוכל ללוש את האוכל שייכנס לגוף אחרי שתחנת אותו. ואתה עם הלשון הזאת תלש בני אדם? אומר הקדוש ברוך הוא, לשון מלשון ללוש, ללוש את האוכל, ללוש דיבור איתי, התלש בני אדם. בת ים, שמעתם שמועה? תעצרו אותה. אני לא רוצה לשמוע. אין ראיה. לא מאמין. לא רוצה לשמוע. למה אם תמשיך לשמוע או להשמיע לאחרים ותפיץ את השמועה ותמשיך אותם? ידברו עליך ועל הילדים שלך. תזכרו מה שאומר רבי נחמן, אני אומר את זה באלף שיעורים שלי. הקדוש ברוך הוא ברא בעולם מראה. בשביל דבר אחד. שתזכור שמה שתראה לה, היא תראה לך. מה שעשת לאחרים, זה מה שיעשו לך. פירקת הורים, פירקת גם את הילדים. בגלל הלשון שדיברת. יום אחד אתה תראה את הילדים שלך בעצמם מפורקים. קהל קדוש, בת ים, שנהיה מאלה שמבשרים שמועה טובה. נהיה מאלה שעוצרים שמועה רעה. שלא נגרר אחר שמועות, שלא נאמין לאלה שכולם, מאלה שהבפנים שלהם זה מלא בקנאות וסנאות, כי הם אלה שמוצאים מהם את הרעות ואת השמועות. רוב השמועות בעולם זה משנאה וקנאה, אבל זה גם מבחן שלנו, ואנחנו עוצרים אותה או ממשיכים להפיץ אותה. זה גם ההזדמנות שלנו לעצור אותה ולעשות פחות רע בעולם, רע לאחרים, ולהיות טובים מכולם, שונים מכולם. ויום אחד בעזרת השם זה ישתלם לנו. כי כולנו בעזרת השם נבוא לקדוש ברוך הוא, לחיי העולם הבא שלנו. ועם מה נבוא? שבגלל פעם אחת שפתחנו פה על מישהו, ושתיים שמעו והפיצו את זה לעוד כל הכדור, אנחנו נואשם ברצח. אנחנו נואשם שפירקנו אנשים ומשפחות. על פה אחד, על פה שלא שתק, במקום ללוש אוכל, לש בני אדם. קהל קדוש, בת ים, אני מודה לכם שהייתם, שנשארתם, ובעזרת השם שתיישמו את השיעור הזה. להאמין רק למה שרואים. וגם אם ראינו לדון לכף זכות, וגם אם ראינו משהו שהוא באמת לא נראה לנו שאיך זה יכול להיות, לשפוט לזכות, לרחם, להבין שכולנו בני אדם טועים, אבל אחרי זה רוצים לתקן ומתקרבים. קהל קדוש בת ים, מי שרוצה לקבל את השיעור הזה כשהוא יצא 050-63-222-63, לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר ויצרפו אתכם. קהל קדוש, יש פה דיסקים, 300 דיסקים נתרמו היום לעילוי נשמת יונה בן שרה קלילה. אני רוצה להודות למזמיני הערב, רפאל וזוריק, שהשיעור הזה נשמת האבא של רפאל ונשמת הסבתא של זוריק, וכמו תמיד במקום הזה, הקדוש הזה, צנחנים 9, במקום הקדוש הזה, אני רוצה להודות לרב שיושב פה לידי הקדוש, הרב אברהם ישראל שליטה, שנותן לנו את המקום הזה, את ההזדמנות לדרוש את הדרשות האלה, וכמו שאני אומר, השיעורים שלי פה ליד הרב הם בהתרגשות מלאה ועצומה. כולי נרגש, כולי מודה לקדוש ברוך הוא על הזכות. מי ייתן וקדושת הרב וברכת הרב תחול עלינו ועל כל ישראל והקהל הקדוש בפרט, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, פרחים עליהם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.